אבא נרדם, אבא נרדם, אבא נרדם. לאבא שלי יש סולם, מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי קורעל, אוכל ארוחה פעמיים, ואבא שלי הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, כי הבטיח הוא לי שהוא רק שלי. כל אחד מאיתנו היום עושה את הצעד הקטן והראשון והמשמעותי לקראת הדבר הגדול המאוד הזה שנקרא להיות אבא. כל פעם שנייה מילה על קהילה, וזה נורא, נורא כיף להיות פה עכשיו, כי א', אני מכיר פה הרבה אנשים, יש לי פה המון חברים. זה אנשים שעשו את זה ועכשיו החליטו שהם רוצים לעזור לאחרים, וזה בדיוק המושג של קהילה. יש פה אוסף חברים, חלק שכבר עשו את זה, חלק שרוצים לעשות זה, וכולם פה כדי לעזור אחד לשני, וזה נורא נורא מרגש הרמה החברית הזאת. שלום לכולם, גם אני מתרגש, כי גם בשבילי עצם העובדה שמתקיים כזה מפגש, הוא מתקיים בטבעיות, הוא מתקיים כאן בתל אביב יפו, זה גם כן לא דבר מובן מאליו, ואני שמח שהוא קורה. אנחנו כל הזמן אומרים דבר אחד, יש חוק מתגרות בישראל, הוא מאפשר לסטרייטים לעשות את זה, גם אנחנו רוצים להיות בתוך זה. כשלפני כמה שנים קיבלתי טלפון ראשון מזוגות שהתחילו להגיע לארה״ב לעשות פונדקאות, בעת אובנה אחת נדהמתי, לא חשבתי שזה יקרה, יושבים חלקם כאן בחדר, ומצד שני גם אמרתי, זה הולך להיות גדול. אני חושב שאתם כולם פה נמצאים בתחילת המסע, ואני רוצה קודם כל לברך אתכם שאתם הולכים על המימוש של החלום הנפלא הזה של ההורות. בגלל שזה תהליך שהוא רובו לא בשליטה שלנו, אנחנו צריכים לחשוב מראש על הדברים ולקחת את הדברים, את הדברים הספציפיים הקטנים שהם כן בשליטה שלנו, כן דברים שאנחנו יכולים להשפיע עליהם ובעזרתם אולי להפוך לתהליך לטיפה יותר מודע, טיפה יותר מוכר ובעיקר הרבה יותר מוצלח. אינו מתקלקל גם במים, ואבא שלי הוא יודע המון אנגלית, צרפתית ואפילו חשבון, ורק בגללי הוא האבא שלי, כי הבטיח הוא לי שהוא רק שלי. אבא נרדם, אבא נרדם, אבא נרדם, אבא נרדם, ואבא שלי משחק איתי בכדור ובג'ולים, ואבא שלי לי הביא אלבום וגם יופי של בולים. אז למה כששרתי לו שיר שאהב נרדם הוא פתאום ועצם את עיניו? אז למה כששרתי לו שיר שאהב נרדם הוא פתאום ועצם את עיניו? אבא נרדם, אבא נרדם, אבא נרדם, אבא נרדם. אבא, למה?